חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, שלום וברכה. שלום, שבוע טוב בני. שבוע טוב וברך, מאזיני מורשת מאוד רוצים לדעת מה תצביע ביום רביעי כאשר תגיע להצבעה הצעת החוק לפיזור הכנסת שמהאופוזיציה מגישה. אני אומר, בוא נחכה ליום רביעי ונראה. לא בכדי כונה מי שכונה הקוסם. עכשיו אני לא יודע אם יהיו באמת הפתעות, אבל בוא נחכה ליום רביעי, אני לא יודע להגיד לך עכשיו מה יהיה אז. אני אנסה להבין, בנט אמר אני רוצה שר ביטחון, כחלון אמר אתמול אין לי בעיה שבנט יהיה שר ביטחון, איפה בעצם הבעיה? אני לא חושב שצריכה להיות בעיה, אם יש רצון של השותפות הקואליציוניות להמשיך ולעשות טוב למדינת ישראל ולהמשיך ולהוביל גם את הכלכלה, גם את החינוך, גם את התחומים הנוספים, אז אני חושב שאפשר לעשות את זה, זה בטח לא יהיה קל, זה יהיה מאתגר, אנחנו יודעים מה זה קואליציה של 61, אבל אפשר לעשות את זה, זה אפשרי. כי, אתה יודע, המערכת היחסים האישית בין בנט לנתניהו ידועה לכולם. יכול להיות שנתניהו לא נמנע מלמנות את בנט לשר ביטחון, לא בגלל שהוא חושב שהוא לא מוכשר לתפקיד, אלא להפך, בגלל שהוא יכול עוד להצליח, כמו איילת שקד. תשמע, אני חושב שהרבה דברים הוכיחו בימים האחרונים, ומעל כולם דבר אחד. אני חושב שראינו צעדים פוליטיים ציניים מזה ומזה, ואם תרצה אני גם אפרט, אבל מי שהוכיח שרואה לנגד עיניו רק את ביטחון המדינה, לפני שיקולים של פופוליזם, לפני שיקולים פוליטיים ואחרים, זה נתניהו. אז אני לא חושב שאפשר להגיד על נתניהו שהוא לא ימנה מישהו כי הוא יעשה עבודה טובה בביטחון. זה לא מתיישב לי עם האיש. להזכירך, הכי קל היה עכשיו להיכנס למערכה בעזה, היה מקבל מחיאות כפיים, הפופולריות הייתה בסי, והיינו הולכים לבחירות לא יודע על כמה מנדטים. אבל הנה נתניהו הוכיח שזה לא השיקול שמנחה אותו, לא השיקול הפוליטי, אלא רק השיקול הביטחוני. אז לכן אני לא מקבל את התזה הזאת. טוב, אתה באופן אישי יכול להיות משודרג מכל העסק, אם יש איזו תזוזה בתיקים, שר חוץ? הכל יכול להיות, מי שמחליט על מינוי שרים, סגני שרים וכו', זה ראש הממשלה. ואני כמובן אעשה את הכל כדי לסייע בידיו להמשיך להוביל מדינת ישראל, כן. כפי שהוא עושה בעשור האחרון, ובעיניי צריך להמשיך לעשות. כן, אז תרחיש שציפי חוטובלי תלך לשרת משרד הקליטה ואתה תקבל את סגנות שר החוץ, זה דווקא נשמע מעניין, לא? זה מאוד מעניין וזה בהחלט דבר שאני תומך בו. אני חושב שציפי הרבה זמן מחכה להיות שרה, אני חושב שמגיע לה, ואני מקווה שזה גם יקרום עור וגידים. הלוואי, הלוואי, נדע. שאלה על הבריאות. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם, שבוע טוב. תודה, שבוע טוב.